התחלנו. מוצב פלסטין נכבש הרגע על ידי גדוד 7007 חטיבה 14. מעכשיו מוצב ישראלי. והנדסה 271. אל תשכח. כבוד גדול. בלי הדיניינים לא הייתי בונים למעלה. מעוז, משהו להגיד? לא. עם ישראל מנצח תמונה, חבר'ה. במקום שבו התאמנו חבר'ה, תמונה. לטבוח ולשרוף ילדים ונשים. אנחנו נהפוך את המקום הזה ליישוב בישראל בעזרת השם. אמן. שימותו כל החמאס. אמן.